אני הולך לפתור לכם את כל השאלות של בגרות חורף מאוחר, שנת 2021, שאלון 582. מי שמכיר כבר את הסרטונים שלי, הסרטונים מחולקים לפרקים. אז אם אתם צריכים שאלה מסוימת, אתם יכולים ישר ללחוץ על הפרק שאתם צריכים ולהגיע לשאלה שאתם צריכים. כאן אילון פרץ מלבל אפ. בואו נעלה אתכם רמה. שאלה מספר 1. נתון נקודה K הנמצאת על הפרבולה Y בריבוע שווה 4 פיקס, כאשר P גדול מ-0. שיעור ה-Y של הנקודה K הוא 12, והמרחק בין נקודה K ובין מוקד הפרבולה הוא 20, והם רוצים שנמצא את שתי האפשרויות של P. אז אנחנו רוצים למצוא את הפרמטר P, אז בשביל לעבוד אני קודם כל אעשה איזשהו סרטוט, שאני אוכל להבין יותר טוב מה מתרחש בתרגיל. עכשיו, אם היה לי פרבולה y בריבוע שווה 2px, אז מוקד הפרבולה במקום 2p היה הופך להיות p חלקי 2. כלומר, חלקי 4. אז פה זה יהיה p 0, כי פה זה 4. p זה גדול בדיוק p 2. ופה זה יהיה x שווה מינוס p. עכשיו, יש לי איזושהי נקודה k, שאני יודע שהשיעור ה-y שלה הוא 12, זה אומר שאני יכול להביע את ה-x. אם אני אציב בעצם 12 פה בפונקציה, 12 בריבוע שווה 4px, 12 בריבוע זה 144, אני אחלק ב-4, 36 שווה px, ואם אני אחלק ב-p, אז x שווה 36 חלקי p, והצלחתי להביע את ה-x של הנקודה k. מפה בעצם אני יכול לעשות שתי דברים. אחד, אני יכול לעשות דיסטנס בין שתי הנקודות, ולהגדיר שהדיסטנס הוא 20, ואז אנחנו נעשה נוסחת דיסטנס רגילה, ואנחנו נגלה את P, או את האופציה השנייה, בגלל שאני יודע שבפרבולה, המרחק מכאן לכאן יהיה שווה בדיוק מהמרחק למדריך, כי זה בדיוק ההגדרה של הפרבולה. אז אני יכול להגיד ש-36 חלקי P, כלומר X ימני, פחות ה-X השמאלי, כי אני רוצה שהאורך יהיה בעצם חיובי ולא שלילי. אם אני אעשה X שמאלי פחות ימני, אז אני אקבל אורך שלילי. אז אני יכול להגיד שהאורך הוא 36 חלקי P פחות המינוס P, והאורך הזה בדיוק שווה ל-20. אז אני אכפיל את הכל ב-P, אז P בריבוע מינוס 20P ועוד 36 שווה ל-0. אני יכול לעשות פה טרינום P מינוס 18 P מינוס 2, מינוס 18 כפול מינוס 2 זה 36, ומינוס 18 מינוס 2 זה באמת מינוס 20, אז הטרינום שלנו נכון. ואז P יכול להיות שווה או 18 או 2. עכשיו שוב, אנחנו כן יכולים לעשות דיסטנס לדבר הזה, זה יעבוד. אני אפילו אעשה את זה רק בשביל העיקרון, כי אני לא חושב שכולם באמת יזכרו שהאורכים שווים, ובדרך כלל באופן טבעי יעשו כנראה את הדיסטנס. אז אני יכול לעשות 36 חלקי P פחות P הכל בריבוע, ועוד 12 פחות 0 הכל בריבוע. אם אני מעלה את כל המשוואה הזאת בריבוע, 20 יהפוך להיות 400, ופה ייעלם לנו השורש. אם אני אפתח סוגריים פה לפי כפל מקוצר, זה יהיה 1296 חלקי פי בריבוע, מינוס 2 כפול פי חלקי פי, משאיר אותי עם 2 כפול 36, 72 ועוד פי בריבוע ועוד 144, ואני אחבר את הכל. בעצם יש לי פה פי בריבוע, ואני אעשה 144 פחות 72 זה 72, ואני רוצה גם להעביר את ה-400, זה יוצא מינוס 328, ועוד 1296 חלקי פי בריבוע, ועכשיו מה שאני אעשה, אני אכפיל את הכל בפי בריבוע, כי אני לא רוצה את המכנה של הפי בריבוע, אני רוצה להשאיר רק מספרים שלמים, כדי שנוכל לעשות עוד פעם טרינום או כפל מקוצר. ועכשיו אנחנו נעשה מוד 5-3 במחשבון, כלומר נוסחת שורשים, נגדיר t שווה p בריבוע, אז זה t בריבוע מינוס 328t ועוד 1296. וגיליתי שפעם אחת t שווה 324 ו-t פעם אחת שווה ל-4. עכשיו בגלל ש-t שווה ל-p בריבוע, אז p בריבוע שווה 324, אני אעשה שורש p שווה לפלוס מינוס 18, וגם פה p שווה פלוס מינוס 2. אז גם פה וגם פה קיבלנו את אותה תוצאה. עכשיו במקרה הזה זה לא משנה בגלל ש-p גדול מ-0. אז בכל מקרה גם פה וגם פה התשובות שלנו יצאו נכונות. אז מצאנו את שתי האפשרויות של p ואני מתקדם. נסמן את הערכים של p שמצאת בסעיף א', p1 ו-p2, כאשר p2 גדול מ-p1. כלומר
פי 2 זה ה-18, הפי השני שמצאתי, ופי 1 הוא 2. וישר מן הצורה y שווה mx חותך פעם אחת את הפרבולה הזאת, שאנחנו יודעים שפי 1 שווה ל-2, כלומר זה y בריבוע שווה 4 כפול 2 כפול x, כלומר y בריבוע שווה 8x. ואת זה הוא חותך בראשית הצירים, את הפרבולה וגם בנקודה נוספת a, ואת הפרבולה השנייה, שהיא y בריבוע 4 כפול פי 2, פי 2 זה בעצם 18, ו-4 כפול 18 זה 72x, וגם אותה הוא חותך בראשית הצירים ובנקודה נוספת b. אז בואו רגע נסרטט גם את המקרה הזה. עכשיו יש לי בעצם פעם אחת את הפרבולה y בריבוע שווה 8x, ופעם אחת את הפרבולה y בריבוע שווה 72x. עכשיו 72x אמורה להיות יותר רחבה, כי אם למשל אני אשים פה 1, אז ה-y בריבוע כבר יהיה שווה 72. בזמן שאם אני אשים פה 1, ה-y בריבוע יהיה שווה רק 8. אז נסרטט פרבולה רחבה, שזה יהיה y בריבוע שווה 72x, ופרבולה צרה יותר, y בריבוע שווה 8x. אז אמרנו שיש גם ישר שחותך בנקודה A ובנקודה B, פעם אחת ב-A את הפונקציה הראשונה שאמרנו, ופעם אחת בנקודה B את הפונקציה השנייה. יפה, עכשיו זה הישר y שווה mx, וy שווה mx בגלל שהוא עובר ב-0,0, אז ה-b שלנו שווה 0, ובינתיים בוא נראה מה הם רוצים, הבא את שיעורי הנקודה A ואת שיעורי הנקודה B באמצעות m. אוקיי, אז אם אני רוצה למצוא את הנקודה A, מה שאני רוצה לעשות, אני בעצם רוצה להשוות בין הפונקציות, אז אני אקח את ה-mx, ואת ה-y בריבוע שווה 8x, ובגלל שאני יודע ש-y שווה mx, אז אני יכול להגיד, לעשות איזושהי הצבה, אז זה m בריבוע x בריבוע שווה 8x, אני יכול להעביר את זה אגף, ולפרק את זה לגורמים, כלומר אני אוציא את ה-x, x בריבוע, אז אני אוציא את ה-x, יישאר לי פה m בריבוע x מינוס 8, אז זה או ש-x שווה ל-0, ואנחנו יודעים שבאמת אחת מנקודות החיתוך זה 0, כי נתון לנו שהוא עובר ב-0,0. ו-m בריבוע x שווה 8, x שווה 8 חלקי m בריבוע. ש-x שווה 8 חלקי m בריבוע, זה באמת הנקודת חיתוך שנותרה לי, זה 8 חלקי m בריבוע, ובשביל לגלות את ה-y, אני פשוט צריך להציב את זה באחת מהפונקציות, אז אני אציב את זה בפונקציה y שווה mx, כי היא פשוט פונקציה יותר פשוטה, אז זה יהיה פחות עבודה. אז m כפול 8 חלקי m בריבוע, זה מצטמצם, ונשארתי עם y שווה 8 חלקי m, ובאותו אופן בדיוק אנחנו נקבל את b. פה זה יהיה 72 חלקי m בריבוע, ופה זה יהיה 72 חלקי m, אבל בשביל להראות שבאמת זה אותו דבר, אני בכל זאת אפתור לכם את זה, שתוכלו לראות שזה עובד. אז יש לי y בריבוע שווה 72x, נכון? 72? כן. אז עוד פעם אני אעשה הצבה, mx בריבוע שווה 72x, m בריבוע x בריבוע, אני כבר אעביר את ה-72x אגף, ואז m בריבוע x מינוס 72. עוד פעם ה-0 שאנחנו כבר מודעים לזה שהישר חותך את הפרבולה הזאת ב-0. m בריבוע x שווה 72 אחרי שעברתי אגף, ועוד פעם 72 חלקי m בריבוע, שאתם יכולים לראות שזה בדיוק הדבר הזה פה. עכשיו, פה הם ביקשו שאני אביע גם את שיעור הנקודה a וגם את שיעור הנקודה b באמצעות m, וזה מה שעשיתי. בעבור כל ישר y שווה mx, m לא שווה ל-0, נסמן m את אמצע הקטע AB הנוצר באופן המתואר. נסמן ב-m את אמצע הקטע AB, אז אמצע, אנחנו יודעים ש-m הוא אמצע קטע של A ו-B. מצא את משוואת המקום הגיאומטרי שעליו נמצאות הנקודות m האלה. עכשיו, אני רגע רוצה לפתור את זה בדרך אינטואטיבית, אבל אני גם מן הסתם יראה את הדרך האלגברית, שזאת היא הדרך המקובלת לעבוד בה בבגרות. אם הייתי הולך על זה אינטואטיבי, אפשר לראות שהאמצע שבין המרחקים בין הפרבולות, זה יהיה בעצם האמצע בין שתיהם ככה, וזה פחות או יותר ייראה ככה, משהו כזה. ככה שאני כן יכול לצפות שהמקום הגיאומטרי גם יהיה פרבולה,
שהיא בדיוק המרכז של זה ושל זה. עכשיו, אם אני אעשה ממוצע ל-72 ועוד 8, זה יהיה y בריבוע שווה 4mx. כלומר, אני צופה שהמקום הגיאומטרי שאני אמצא יהיה y בריבוע שווה 4mx. עכשיו, בוא נביע רגע את המקום הגיאומטרי M. אז אני אעשה אמצע קטע, בגלל שאני יודע שהם ממוקם בדיוק באמצע, אז נעשה את זה פעם אחת ל-x. נגדיר את הנקודה M, x, y. כאשר אני יודע ש-x הוא האמצע של ה-x הזה ועוד ה-x הזה, אז נחלק ב-2. זה 80 חלקי M בריבוע חלקי 2 חלקי 1, כלומר, 40 חלקי M בריבוע. אז אני יודע ש-x שווה 40 חלקי M בריבוע, ובאותו אופן אני גם אעבוד עם ה-y. אני אגיד ה-y אמצע שווה ל-y עליון, 72 חלקי M, ועוד y תחתון, פה, ה-8 חלקי M הזה, וגם פה אני אעשה ממוצע, זה יוצא 80 חלקי M חלקי 2 חלקי 1, וזה יוצא, ה-80 מצטמצם, נשאר לי 40, ו-40 חלקי M. אז אני מצד אחד יודע ש-y שווה 40 חלקי M, ו-x שווה ל-40 חלקי M בריבוע. יש לנו כבר את הביטוי של שניהם. עכשיו, אם תשימו לב, בסעיף ג' שהם ביקשו שאני אביע את המקום הגיאומטרי, הם ביקשו את זה ללא M, ואני בעצם רוצה למצוא איזשהו קשר בין X ל-Y. עכשיו, מפה אני יכול גם לעבוד בשני דרכים. אחד, אני יכול לבודד פה את ה-M, ולהגיד M שווה ל-40 חלקי Y. ובגלל שאני יודע ש-M שווה ל-40 חלקי Y, אני יכול להציב אותו פה, ואז X שווה ל-40 חלקי 40 חלקי y בריבוע, כי פה יש לי m בריבוע. הוספתי פה את ה-1 בגלל שאני רוצה לעשות חילוק באוזניים. אז יהיה לי 40 חלקי 1 חלקי 40 בריבוע חלקי y בריבוע שווה ל-x, אמרנו. 41 מצטמצם, ונשארתי עם y בריבוע למטה, 40 למטה ו-x מימין, וכמו שאתם רואים, בדיוק מה שחזיתי, שזה y בריבוע שווה 40x. זאת אופציה אחת. אופציה יותר אינטואטיבית, שאני חושב שאולי יותר קל לגשת אליה, זה אנחנו יודעים שיש את הישר y שווה mx. ואני יודע גם שנקודה m נמצאת עליו. זה אומר שאני יכול להציב פעם אחת את ה-x הזה, ופעם אחת את ה-y הזה בתוך הפונקציה. אז יש לנו גם את ה-x וגם את ה-y, ואני יודע שיש לי את הישר y שווה mx. מה שאני אעשה, אני אבודד פה את m, כי בעצם אני רוצה להביע את המקום הגיאומטרי ללא M. אז אני אכפיל פה, במקום Y שווה 40 חלקי M, אני אכפיל ב-M, ואז YM שווה 40, ואני אחלק ב-Y, ואז אפשר לראות ש-M שווה ל-40 חלקי Y, ואת זה אני יכול להציב פה, ואז אני אפטר מה-M, זה יהיה 40 חלקי Y כפול X, אני אכפיל ב-Y, ועוד פעם קיבלתי Y בריבוע שווה 40X, וסיימנו את השאלה. שאלה מספר 2, וקטורים, יש לי איזושהי תיבה, יש נקודה K הנמצאת על המקצוע CC tag, נניח סתם איזושהי נקודה K, הנקודה E היא אמצע המקצוע A tag D, אז לכן זה שווה לזה, ונסמן AA tag זה W, כלומר מ-A ל-A tag אנחנו מתקדמים W, מ-A ל-D אנחנו מתקדמים V, ומ-AB אני מתקדם U. ואומרים לי ש-CK שווה ל-T של CC tag. עכשיו, T גדול מ-0, וגם אני יודע שבגלל שהנקודה K נמצאת על CC tag, אז אני יודע שה-T פה חייב לנוע בין 0 ל-1. אם זה היה גדול מ-1 זה היה פה, אם זה היה קטן מ-1 זה היה פה, אבל בגלל שזה נמצא על המקצוע CC tag, אז ה-T שלי חייב לנוע בין 0 ל-1. נתון לי גם שהגודל של W זה 6 אורש 2, אז אני אסמן פה 6 אורש 2. הגודל של V זה 6, נסמן פה 6 ופה 6, ו-U זה 3 שורש 2, אז פה יש לי 3 שורש 2 ופה יש לי 3 שורש 2, אז יש לנו גם את הגדלים של הוקטורים. עכשיו, לפני שאני מתחיל את השאלה, בגלל שמדובר בתיבה, אז אני יודע שהכל מונח להכל, כלומר, אני יודע ש-W, הוקטור W כפול הוקטור U שווה ל-0, U כפול V שווה ל-0, V כפול W שווה ל-0, קיצר כל המכפלות שלהם שוות ל-0. ואומרים לי שהזווית EKB שווה 90 מעלות, כלומר אני אעביר פה רגע את הקו, בעצם נבחר זה צבע אחר, מ-E
ל-K, ל-B. פה זה 90 מעלות. זה אומר שגם הוקטור EK והוקטור KB, אם אני אכפיל אותם, אז אני, זה יהיה שווה ל-0, כי הם מונחים זה לזה. והם רוצים שאני אמצא את E. אז בואו נשתמש בנתון החדש שקיבלנו. אני אביע פעם אחת את הוקטור EK, ופעם אחת אני אביע את הוקטור BK. ואז אני אכפיל אותם, ואני יודע שהתוצאה תצא 0. אז אם אני רוצה, בואו נסדר את זה. אם הוקטור הזה זה V, אז זה חצי V וזה חצי V. פה זה U. אז מ-E ל-K אני יכול להגיד שאני הולך חצי V. חצי V ועוד U. ועוד את הסיטה K. אז בואו רגע נביע את הסיטה K. סיטה K זה בעצם... לא, אתם יודעים מה אני אעשה? אני בעצם יביע, אני יודע ש-C סיטה זה W. מפה לפה זה W. אז זה חייב להיות TW, כי אמרנו בהתחלה ש-CK זה T כפול הוקטור, מה שאומר שהשארית פה חייב להיות 1 מינוס TW, הפרש ל-1. אז אם אני עכשיו רוצה להביע את TK, אז אמרנו קודם כל זה חצי V, ועוד U, מינוס, כי אני רוצה להגיע מפה לפה ולסיים ב-K, ה-1 מינוס TW, ולגבי הוקטור BK, אז אני יודע שמפה לפה זה V, ולכן הוקטור הזה הוא V פלוס TW. ועכשיו מה שאנחנו בעצם רוצים לעשות, זה להכפיל את שני הוקטורים, ולהשוות ל-0. ואז אולי נוכל למצוא את, הנה, נקבל איזושהי משוואה. אז חצי V ועוד U מינוס 1 מינוס TW, כפול V ועוד TW. עכשיו, אז אני מכפיל את הוקטורים, ואני לא אתייחס ל... U כפול V הוא U כפול W, בגלל שאני יודע שבכל מקרה זה שווה ל-0, כי אמרנו ש-W כפול U, U כפול V, V כפול W תמיד מתאפס. ואני אתייחס רק ל-V כפול V, שזה בעצם חצי V ערך מוחלט בריבוע, וה-W כפול W, שזה מינוס 1 מינוס T, W, שזה זה, כפול TW. וכל זה שווה ל-10. אז כרגע זה חצי ערך מוחלט V בריבוע מינוס 1 מינוס T כפול W, ככה בערך מוחלט. ובואו נבדוק כמה הגודל של V. V זה 6, אז V בריבוע 36. ואם אני אכפיל, טוב, קודם כל בואו נבדוק כמה זה הערך מוחלט שלו בריבוע. זה 6 שורש 2 בריבוע, זה 6 בריבוע זה 36, שורש בריבוע זה 2, אז זה 72. אז אני יכול להגיד שזה מינוס T1 מינוס T. 72 שווה ל-0, וזה יהיה 18 מינוס 72T, עברתי פשוט ה-72 צמוד ל-T פה, 1 מינוס T. אני יכול לחלק גם ב-18, ואז זה יהיה 1 מינוס 4T, 1 מינוס T. אני אמשיך לסדר את זה, 1 מינוס 4T פלוס 4T בריבוע שווה ל-0, ועכשיו אני יכול או לעשות נוסחת שורשים, או שאני יכול לזהות שמדובר פה בכפל מקוצר, כי לאחד יש שורש, לארבע יש שורש, אני יכול להגיד שזה 2T מינוס 1 בריבוע. גם אם תסתכלו 2 כפול 2T כפול מינוס 1, זה באמת מינוס 4T. ולכן הפתרון הוא T שווה חצי. אז גיליתי את ה-T, ועכשיו מה שאני גם יודע, מבחינת ה-K, הרי במקום להגיד T-W, אז אני יכול להגיד שזה חצי פעמים הוקטור W, וגם למעלה זה חצי. מה שאומר ש-K נמצא בדיוק באמצע. אז אני גם יכול להגיד שהאורך של KC תג שווה לאורך של CK. כל אחד מהם זה בדיוק אותו וקטור. ואני ממשיך. אז מצאתי את T, ונסמן בפי את המישור CD, C ל-D, ל-A תג ול-B תג. כלומר, מדובר על המישור הזה. אז זה המישור פאי שבעצם אנחנו מדברים עליו. והם רוצים שאני אוכיח כי הישר BK מאונח למישור פאי. עכשיו, אם אני רוצה להוכיח שהישר BK מאונח למישור פאי, אז אני בעצם רוצה להוכיח שהוא מאונח לשני ישרים על המישור. אז על המישור עצמו, קודם כל, יש לי את הוקטור DC, שאם אני אסתכל על הוקטור DC זה בעצם U,
וגם אני יכול לקחת עוד איזשהו וקטור שאני רוצה, למשל אני יכול לקחת את הוקטור C ביטא, שזה גם איזשהו וקטור על המישור. C ביטא זה בעצם מינוס V ועוד W, אז W מינוס V. ואת הוקטור BK אנחנו כבר גילינו אותו פה, רק שבמקום לרשום T אני יכול להגיד ש-BK זה בעצם V ועוד חצי W. עכשיו כל מה שנותר לי לעשות זה בעצם להכפיל אותם. אז זו דרך אחת לגלות שבעצם הישר מונח למישור. אני פעם אחת אקח את הוקטור BK, שזה בעצם V ועוד חצי W, ואני אכפיל אותו פעם אחת בוקטור U, שזה הוקטור DC, שזה אחד מהוקטורים שמוכלים במישור, אבל V כפול U זה 0, W כפול U זה 0, ולכן אנחנו רואים שהוא באמת מונח ל-DC, ופעם אחת אני רוצה לבדוק אם V פלוס חצי W כפול W מינוס V גם שווה ל-0. אז פעם אחת יהיה לי חצי W כפול W. אני לא אתייחס ל-V כפול W, כי אנחנו יודעים שהווקטורים V ו-W מאונחים זה לזה, וזה בכל מקרה יצא 0. אז פה יש לי חצי ערך מוחלט בריבוע מינוס ערך מוחלט V בריבוע. עכשיו אם זה שווה ל-0, אז אני יודע שגם הווקטורים האלה מאונחים. עכשיו ה-V שווה ל-6, 6 בריבוע זה 36. אז פה זה 36. W, ערך מוחלט בריבוע, אמרנו שזה 6 שורש 2, ואמרנו שאם אנחנו מעלים את זה בריבוע, זה 36 כפול 2, שזה בעצם 72, וחצי כפול 72 פחות 36, זה בדיוק 0. אז זה דרך אחת להגיד שהישר BK מונח למישור פאי. עכשיו, אני יכול לעשות את זה בעוד דרך, כי אני יודע שהווקטור DC, אנחנו גם יכולים, האמת שגם לא הייתי חייב לבדוק את הווקטור DC, למה? כי DC מאונח למישור B-tag C-tag BC. עכשיו, בגלל שהוא מאונח למישור, הוא גם מאונח לישר הזה, כלומר ל-BC, הוא מאונח לישר C-C-tag, והוא מאונח לכל ישר המוכל במישור. כלומר, כבר מראש הייתי יכול להגיד ש-BC מאונח ל-DC. אבל בכל מקרה הצגנו את זה בדרך האלגברית, אז אנחנו בסדר, ואנחנו יודעים ש-BK מאונח למישור פאי. ועכשיו אני רוצה להתייחס לבית 2. הסבר מדוע EK מקביל למישור פאי. אוקיי, אז אנחנו יכולים לעשות את זה גם בדרך אלגברית וגם בדרך יותר תיאורטית. כלומר, אנחנו גם יכולים להסביר את זה בצורה מילולית וגם לפתור את זה. אז אני אראה את שתי הדרכים. הדרך הראשונה בעצם זה שאם אני יודע שיש ישר שמונח למישור, שבאמת הישר שלנו פה, BK, מונח למישור הזה. עכשיו, אם הישר הזה מונח למישור, אבל הוא גם מונח לישר אחר, אז הישר הזה יהיה מקביל למישור. אז אמרנו שבעצם אם ישר מונח למישור, והוא גם מונח לישר אחר, אז זה לא משנה איפה אני אעביר את הישר הזה, אני יכול להעביר אותו גם בצורה מונחת כזאת לישר, עדיין הוא יהיה מקביל למישור שלנו. אז זו דרך אחת להסביר את זה, שאנחנו יודעים שיש ישר שמונח למישור, אז גם הישר שמונח לישר שמונח למישור בעצם מקביל למישור. אבל מה שכן, אנחנו צריכים להיזהר, כי יכול להיות שהישר הזה הוא מוכל במישור, אבל בגלל שאני יודע שהנקודה K לא נמצאת על המישור, אז הישר מקביל למישור ולא מוכל בו. אם K היה ממוקם על המישור, אז הישר EK היה מוכל במישור. אז בגלל ש-K לא נמצא במישור A-tag B-tag C-D, אז אנחנו יודעים ש-EK מקביל ולא מוכל. זו דרך אחת. ואם אני רוצה בעצם את הדרך היותר חישובית נקרא לה, אז אני רוצה בעצם להראות ש-EK, כלומר הווקטור EK, מקביל למישור פאי. עכשיו איך אני יכול לעשות את זה? בעצם אני רוצה להראות שיש איזושהי תלות לינארית. עכשיו בוא נניח שיש לי איזה וקטור שמורכב מישור שמורכב מהווקטור U ו-V. אז אם יש איזשהו ישר, נקרא לו וקטור X, שהוא מורכב מאיזשהו מספר כפול הווקטור U ועוד איזשהו מספר כפול הווקטור V, אז אני יודע שהישר או מוכל או מקביל. עכשיו, אם על הווקטור הזה הוא עובר בנקודה שנמצאת בתוך המישור, אז אני יודע שהוא מוכל במישור, ואם הוא עובר בנקודה שלא נמצאת על המישור, אז אני יודע שזה וקטור שמקביל ולא מוכל. אז אני רוצה בעצם לחפש איזושהי תלות לינארית. עכשיו, מה שאני אעשה, אני אקח את הווקטור EK,
ואני רוצה להביע אותו. עכשיו אני חושב שהבנו אותו כבר, EK זה הוקטור הזה, שאנחנו יכולים לראות שיש לו חצי V ועוד U, הוא מורכב מחצי V ועוד U, מינוס 1 פחות חצי זה חצי, זה מינוס חצי W. ובואו רגע נביע את הוקטור, את המישור פאי, שהוא מורכב בעצם פעם אחת מ-DC, אמרנו שזה הוקטור U, וגם הוא מורכב מהווקטור, איפה, הוא מורכב נגיד מביטג C. את ביטג C אני הבאתי? ביטג C, אני הבאתי אותו איפשהו, ביטג C, W מינוס V. אז זה לא משנה אם אני אלך על ביטג C או C תג B, אבל בכל מקרה מפה זה מינוס W פלוס V, אז זה V מינוס W, שזה עוד וקטור שנמצא פה. אז יש לי פעם אחת את ה... בעצם המישור הזה מורכב משני וקטורים. יש בו גם את הוקטור U וגם את הוקטור V מינוס W. עכשיו מה שאני רוצה לעשות בעצם זה לסדר את ה-EK. אני קודם כל רואה שהוקטור U והוקטור U קיימים בשניהם, ולכן אני רואה שכבר מבחינת ה-U יש לנו תלות לינארית, ואנחנו רוצים רק לראות שבאמת הוא מקיים את הוקטור השני באיזשהו יחס. כלומר, אמרנו אנחנו רוצים להכפיל אותו באיזשהו מקדם. עכשיו, אני רואה שיש פה חצי V מינוס חצי W, אז אני אעשה פלוס חצי גורם משותף V מינוס W. אז אני רואה שהווקטור EK מכיל את שני הווקטורים שיש במישור פאי. ולכן כן מתקיימת תלות לינארית. פה, כמו שאמרנו, זה לא משנה איזה מספר יש פה, ופה זה כאילו המקדם הוא 1, כלומר ה-T הוא בעצם 1, וה-S הוא חצי. אולי קצת מבלבל להגדיר T, כי כבר השתמשנו ב-P, אז נגיד סתם A. ואז בגלל שאני רואה שמתקיימת תלות לינארית, אז אני יכול להגיד שבעצם הווקטור מקביל למישור. אני ממשיך לסעיף הבא. נתון ש-B זה מינוס 1, 0, 1. K זה 4, 5, 1. 4, 5, מינוס 1. והווקטור W זה 2, 2, מינוס 8, והם רוצים שאני אמצא את משוואת המישור פאי. אז קודם כל, אם אני רוצה למצוא משוואת מישור, אז משוואת מישור נמצאת מובעת כ-AX ועוד BY ועוד CZ ועוד E שווה ל-0, כאשר A, B, C, אפשר להגיד שזה הנורמל של המישור, אז אם בעצם אני אמצא את וקטור, את הוקטור A, B, C שמונח למישור, אני אוכל להביע את משוואת המישור. עכשיו באמת יש לנו וקטור שמונח למישור, יש לנו את הוקטור BK שהוכחנו שהוא מונח למישור פאי. עכשיו, בשביל להביע את הוקטור BK, נחסר. אז אני יודע שזה, מבחינת ה-X'ים זה 4 מינוס מינוס 1. אופה. 4 מינוס מינוס 1, איפה רשמתי אותו? הנה. 4 מינוס מינוס 1 זה 5. 5 מינוס 0 זה 5. ומינוס 1 מינוס 1 זה מינוס 2. ולכן אני כבר יכול להגיד משוואה של המישור פאי יהיה 5x ועוד 5y מינוס 2z פלוס d שווה ל-0, וכל מה שנותר לי לעשות זה לגלות את ה-d. אז אני צריך איזושהי נקודה למישור, אני יכול למצוא את הנקודה b-tag, את הנקודה c או d או a-tag, זה לא משנה, אנחנו צריכים לחשוב איזה נקודה תהיה הכי פשוטה. אז אני יכול להגיע ל-b-tag בלי בעיה, ואני גם יכול להגיע ל-c בלי בעיה. כי פה אני הולך, יש לנו את הוקטור W, אז אני יכול לרדת או חצי למטה, או מ-B לעלות למעלה. אז אני יכול לעלות 2, 2 מינוס 8 למעלה. אז אם זה מינוס 1 ועליתי 2 זה 1, אם התחלתי ב-0 ועליתי עם הוקטור W, אז פה זה 2, ו-1 פחות 8 זה מינוס 7. אז יש לנו את הנקודה 1, 2, מינוס 7, שזו נקודה על המישור, ובאמצעותה, אני יכול בעצם לגלות את ה-D. אני רק אבדוק באמת שרשמתי את הנקודה כמו שצריך. 1, 2, מינוס 7. ועכשיו נציב את זה. אז אני אציב ב-X 1, אני אציב ב-Y 2, שזה יוצא 10, מינוס 2 כפול מינוס 7, ועוד D שווה ל-0, אז זה 5 ועוד 10 זה 15, ועוד 14, ועוד D שווה ל-0, D שווה מינוס 29. אז המשוואה של המישור זה בעצם 5x ועוד 5y מינוס 2z מינוס 29 שווה ל-0, ויש לנו גם אותו, וסיימנו את הוקטורים.
שאלה מספר 3, מספרים מרוכבים, אז הם רוצים שנפתור את המשוואה. עכשיו אפשר לראות שמדובר במשוואה ריבועית, כי אחד מהזדים הוא בחזקת 2, אחד מהזדים הוא בחזקת 1, כלומר יש לי יחס חזקות של 1 ל-2. אז אני אשתמש בנוסחת שורשים, ה-a שלי הוא 1, ה-b שלי זה מינוס סוגריים 1 ועוד i, וה-c שלנו זה 2i ועוד 2, כלומר כל מה שהזד לא צמוד אליו. עכשיו אני אעשה את הנוסחת שורשים, אז מינוס b, המינוס מינוס הופך לפלוס, זה 1 פלוס i פלוס מינוס שורש, ה-b בריבוע, אז אני כבר יכול אוטומטית להתעלם מהמינוס, כי ברגע שאני מעלה בריבוע אז המינוס נעלם, אז אני יכול לרשום את זה עם המינוס או בלי המינוס, בכל מקרה זה יצא אותו דבר, מינוס 4 כפול 1 כפול 2i פלוס 2, וכל זה חלקי 2a, שזה בעצם 2 כפול 1. אז אני אתחיל בלסדר את הסוגריים, את השורש, אז אני אפתח את הסוגריים, זה יהיה 1 בריבוע ועוד 2 כפול 1 כפול i, וi בריבוע זה מינוס 1, כלומר זה וזה מצטמצם, ויש לי מינוס 4 כפול 2i זה מינוס 8i ומינוס 8. אז בתוך השורש שלנו יש 2i פחות 8i זה מינוס 6i ומינוס 8. עכשיו אני רוצה לקחת את הביטוי הזה ולהפוך אותו כאילו להציג את המספר המרוכב הזה בצורה שונה, כלומר פעם אחת בנפרד את החלקים הממשיים ובנפרד את החלקים המדומים, ולכן אני אשווה את זה ל-x ועוד yi ואני אעלה את זה בריבוע. אז זה יישאר מינוס 6i מינוס 8, זה בריבוע זה x בריבוע ועוד 2 כפול x כפול yi לפי כפל מקוצר, ו-yi בריבוע זה y בריבוע כפול i בריבוע, ו-i בריבוע זה מינוס, ולכן זה מינוס y בריבוע. ובשלב הזה מה שאנחנו צריכים לעשות זה להשוות את המספרים הממשיים למספרים הממשיים ואת המדומים למדומים. פה אני רוצה לחלק בשני x ולכן y שווה למינוס 3 חלקי x, ועכשיו יש לי שתי משוואות שתי נעלמים, כאשר אני יכול להציב את ה-y במקום ה-y את המינוס 3 חלקי x. אז x בריבוע מינוס מינוס 3 חלקי x בריבוע שווה מינוס 8, אז x בריבוע מינוס, מינוס 3 בריבוע זה 9, x בריבוע שווה מינוס 8, אז בואו כבר נעביר את ה-8 אגף ונכפיל ב-x בריבוע. אז כרגע זה x ברביעית, 8 כפול x בריבוע זה 8x בריבוע, מינוס 9 שווה ל-0, ואני אגדיר t שווה x בריבוע. עכשיו אנחנו רוצים לעשות טרינום, אז זה t מינוס פלוס 9, t מינוס 1. 9 כפול מינוס 1 זה באמת מינוס 9, ו-9 פחות 1 זה 8, ו-t שווה פעם אחת למינוס 9, ו-t פעם אחת שווה ל-1. אז פה זה x בריבוע שווה מינוס 9, ופה זה x בריבוע שווה 1. זה לא יכול להתקיים, אבל x בריבוע שווה 1 כן יכול להתקיים. אז x שווה פלוס מינוס 1. ועכשיו אני יכול לגלות את ה-y. אז אני יודע שאם ה-x הוא 1, אז ה-y יהיה מינוס 3 חלקי 1, כלומר זה 1 מינוס 3i. ואם ה-x הוא מינוס 1, אז ב-y זה יהיה מינוס 3 חלקי מינוס 1 פלוס 3i. עכשיו, זה לא משנה איזה אחד מהפתרונות אני אקח, שתי הפתרונות ייתנו לי בדיוק את אותו דבר, כי לפני השורש יש פלוס מינוס בכל מקרה. ובגלל שיש פלוס מינוס בכל מקרה, אז זה לא משנה אם אני אקח את זה או את זה, זה הכל אותו דבר. אז אני אבחר את ה-1 מינוס 3i. אז כרגע זה 1 פלוס i פלוס מינוס 2, ואמרנו שלקחנו את ה-1 מינוס 3i. אז אני אשים את זה בסוגריים כדי שאני אזכור שאם אני עושה את המינוס, הוא עובד גם על המינוס 3i, שאני לא אתבלבל. אז יש לי פעם אחת 1 פלוס i פלוס 1 מינוס 3i חלקי 2, ופעם אחת 1 פלוס i מינוס 1 פלוס 3i, כי המינוס עובד גם על זה. ואז יש לי פה 2 מינוס 2i חלקי 2, כלומר 1 מינוס i, זה פתרון 1. ופעם אחת 1 מינוס 1 מצטמצם, נשארתי עם 2i חלקי, סליחה, לא 2i חלקי, זה יהיה 4i חלקי 2, ולכן זה 2i. אז יש לי פה 1 מינוס i ו-2i. אז פתרנו את המשוואה. עכשיו אומרים לי שאחד מהפתרונות של המשוואה שפתרת נמצא ברביע הרביעי, והוא מיוצג על ידי הנקודה A במישור גאוס. הפתרון השני מיוצג על ידי הנקודה B. אז בואו נמקם אותם רגע, יש לי פה את המישור של גאוס, אני אסרטט אותו. כאשר אחד מהם זה 1 מינוס i, זה הנקודה ברביע
שהם דיברו עליו, אז נקרא לזה 1 מינוס 1, כי זה 1 מינוס i, זה הנקודה ברביע הרביעי, ושתי i נמצא פה. אנחנו רק במדומים, יש לי מדומים ואין לי ממשיים, אז הפתרון ברביע הרביעי מיוצג על ידי a, והפתרון השני מיוצג על ידי הנקודה b, ודרך הנקודה בי עובר מעגל שמרכזו בראשית הצירים. עכשיו, הם לא יהיו ממוקמים על אותו מעגל כי הרדיוס לא יהיה זה. אם אתם שמים לב פה, הנקודה היא לא בהכרח, היא לא נמצאת על המעגל, כי אם אני אבדוק את הרדיוס, אנחנו נעשה ערך מוחלט, זה יהיה 1 בריבוע ועוד 1 בריבוע בשורש, זה שורש 2. בזמן שפה, אם אני אעשה לזה, אני אחשב את האורך, אז זה יהיה 0 בריבוע ועוד 2 בריבוע, שזה בעצם שורש 4, כלומר 2. אז המרחק של B מה-0,0 יותר גדול מהמרחק של A, ולכן הם לא, שניהם לא ממוקמות על אותו מעגל. הפתרון השני אז מיוצג על N, ודרך הנקודה B עובר, אמרנו, והישר AO חותך את המעגל בנקודות CD. אז זהו זה ה-0,0. יש לי את הישר AO, שהוא חותך את המעגל בנקודות C ו-D. יש לי פה את הנקודה C. ואת הנקודה D. ואומרים לי שבמעגל חסום מצולע משוקלל בעלן צלעות, ונתון כנקודות B, C, D, הם קודקודים של המצולע, והם שואלים אותי מהו ה-N האפשרי הקטן ביותר. אז אני יודע שגם B, גם D וגם C זה פתרונות של המצולע. עכשיו, אפשר לראות פה שזה עובר בנקודה A, אז השיפוע חייב להיות מינוס 1. כלומר, זה הישר y שווה מינוס x, כי הוא גם עובר ב-0,0. ואם אני אחשב שיפוע מינוס 1 מינוס 0, y פחות y, חלקי 1 פחות 0, זה מינוס 1. ואם אנחנו נעשה טנגנס לזווית, אנחנו נגלה שזה 45 מעלות פה. או שאנחנו פשוט נגלה 135 מעלות פה, אבל זה בדיוק אותו דבר. עכשיו, מה שזה אומר, שגם פה יש 45 מעלות. לא פה. פה 45 מעלות, ובגלל שפה זה 90 מעלות, אז פה זה 45 מעלות. אז מה שאני מבין בעצם, שמבחינת המצולה שלי, המרחק הוא 45, בין קודקוד לקודקוד. יכול להיות עוד נקודות, כן? יכול להיות שיש לי גם פה. ואז עדיין הוא עובר ב-B, יש לי פה עוד איזושהי צלע, ואז זה ממשיך לכאן. אבל מבחינתי, הם שאלו אותי, הקטן ביותר האפשרי. זה אומר שמבחינתי, הפתרון הזה והפתרון הזה, אני לא רוצה להכניס עוד פתרון ביניהם, כי אז אני לא אקבל את המצב הכי קטן באפשרי. עכשיו, אם הוא מצולם משוקלל, אז הזוויות תמיד חייבות להיות פה אותו דבר. אז זה 45, 45, 45, 45 וכך הלאה. אז אם אני אקח את ה-360 מעלות ואחלק אותו ב-45, אני אקבל 8. אז ה-N האפשרי הקטן ביותר יהיה 8. ג', בעבור הערך של N שמצאת בסעיף ב', רשום את המספרים המרוכבים המתאימים לקודקודי המצולע. אז הבנו קודם כל שהמרחק ביניהם צריך להיות 45 מעלות, ואנחנו יודעים שהרדיוס הוא 2. אז אני יכול להגיד ש-Z0 שווה לשתי סיס 0, Z1, Z2, Z3 וככה, 4, 5, 6, 7, שתי סיס 45, שתי סיס 90, שתי סיס 135, וככה אני ממשיך, אני כל פעם מוסיף עוד 45, 270, ו-315. אני לא התייחסתי ל-360, כי בעצם סיס 0 וסיס 360 זה אותו דבר, וזה הפתרון בעצם של ג'1. רשום את המספרים המרוכבים המתאימים לקודקודי המצולע. אנחנו יודעים שהקפיצות הם של 45, זה מתחיל ב-0, ואנחנו יודעים את הרדיוס, אז לא היה לי פה בעיה. ועכשיו ב-2 הם רוצים שנכתוב משוואה שפתרונותה הם כל המספרים המרוכבים המתאימים. זה בעצם משוואה מהסוג של Z של K, שאנחנו עושים איזשהו שורש. עכשיו, אם אני רוצה 8 פתרונות, אז אני רוצה Z בחזקת 8, ואני רוצה שזה יהיה 2 בחזקת 8, שזה 256, וזהו. למה? כי 256 זה כמו 256 כפול 1, שזה אומר שאני מתחיל פה במעגל היחידה. ואם אני אעשה Z בשמיני, כלומר אני אעשה פה שורש שמיני, זה אותו דבר כמו להגיד,
הרי זה 256 זה כמו 1, שזה כמו בעצם 256 סיס 0. אז ZK, אם אני אעשה שורש שמיני, יהיה שווה לשורש שמיני של 256, שזה בעצם 2, סיס של 0 חלקי 8, שזה בעצם 0, ועוד 360 חלקי 8K. ש-360 חלקי 8, אמרנו שזה 45. וזהו, ואז אפשר לראות שאם אני אעשה Z של 0, אני אקבל 2 סיס 0. אם אני אשים Z 1, אז יהיה 2 סיס של 45 כפול 1, ואז אפשר להגיד שפתרנו גם את סעיף ג'2. התחלתי את שאלה מספר 4, יש לנו פה פונקציה, אז אני כבר על הדרך אסרטט את זה כאן, ואני מתחיל. אז הפונקציה gx מוגדרת וגזירה לכל x, כלומר גם הנגזרת שלה מוגדרת וגם הפונקציה מוגדרת לכל x. הגרף שלה חותך את ציר x בראשית הצירים בלבד, לכן הנקודת חיתוך שלי תהיה ב-0,0, וזהו, אין לי עוד נקודות חיתוך. נקודות הקיצון של הפונקציה gx הם פעם אחת 1,1, ופעם אחת מינוס 1, מינוס 1. הם גם ציינו שזה נקודת קיצון. וגם הם נקודות הקיצון של הפונקציה הן 1, 1, מינוס 1, מינוס 1 בלבד, כלומר אין לי עוד נקודות קיצון. מה שאומר שהפונקציה חייבת לעבור פה כי היא מוגדרת לכל x, ובגלל שזה נקודת קיצון זה חייב לרדת. אבל בגלל שהפונקציה לא חותכת עוד פעם את ציר x, אז כנראה שפה יהיה לי איזושהי אסימפטוטה אופקית, ואותו דבר קורה פה, הרי היא לא יכולה לחתוך עוד פעם את ציר x. ציר ה-x הוא הסימפטוטה האופקית של הפונקציה, בעבור x שואף לאינסוף ובעבור מינוס אינסוף, אז זה בדיוק מה שאמרתי קודם. אז אני יכול הפעם אבל לדעת שזה שואף לאפס ולא לאיזשהו מספר אחר. ציר ה-x הוא הסימפטוטה האופקית, אמרנו, ואלף אחד, סרטט סקיצה אפשרית של גרף הפונקציה וסרטטתי. אז זה סקיצה אפשרית. רשום את תחומי החיוביות והשליליות של g-tag-x. עכשיו, g-tag-x זאת הפונקציה g-x. ואני רוצה בעצם לקבוע מתי g-tag-x היא חיובית ומתי היא שלילית. עכשיו, מתי g-tag-x בעצם תהיה חיובית? הנגזרת חיובית כאשר הפונקציה עולה. ואני רואה שהפונקציה עולה בין 1 למינוס 1. כלומר, פה הפונקציה עולה, ולכן הנגזרת חייבת להיות חיובית, ולכן g-tag-x חיובית. תחום שליליות זה כאשר x גדול מ-1, כי אני רואה שהפונקציה יורדת, לכן הנגזרת חייבת להיות שלילית, כי אז בעצם השיפוע שלילי. וגם פה הפונקציה יורדת, כלומר השיפוע שלילי, כלומר הנגזרת שלילית. אז עשינו גם את התחום חיוביות ושליליות, בינתיים שאלה די סבבה. ואז יש לי איזושהי פונקציה fx, שזה בעצם e בחזקת gx פחות gx, והם רוצים שנמצא את תחום ההגדרה. עכשיו, הפונקציה gx מוגדרת לכל x, אז פה אין לי איזושהי בעיה, ואם אני שם משהו בחזקה שלי, זה לא משנה, אין לי פה איזושהי בעיה. כלומר, אני יכול להציב מה שאני רוצה בחזקה. אז מפה אין לי איזושהי בעיה, ופה זה אותו תחום הגדרה כמו הפונקציה הקודמת. ככה שהתחום הגדרה של הפונקציה הוא עדיין כל x. אני יכול להציב פה איזה x שאני רוצה. ולגבי הסימפטוטה האופקית זה קצת יותר טריקי, אני פעם אחת אבדוק לאינסוף, ופעם אחת למינוס אינסוף. אז אם אני אעשה g של אינסוף, לאן אני מגיע? g של אינסוף, אם אנחנו נציב, היא שואפת ל-0. אז זה יהיה e g של אינסוף פחות g של אינסוף. אז זה אמרנו שואף ל-0, כלומר e ב-0, פחות זה שואף ל-0, ולכן זה שואף ל-1. אם אני אשים מינוס אינסוף, זה g של מינוס אינסוף פחות g של מינוס אינסוף. ובואו נראה מה קורה אם מציבים מינוס אינסוף ב-g. זה גם שואף ל-0. אז שוב, זה 0, זה 0, ולכן e בחזקת 0 פחות 0 זה שוב 1, ולכן בפונקציה החדשה שלי, הסימפטוטה האופקית תהיה 1. אז מצאתי את תחום ההגדרה, מצאתי את הסימפטוטה האופקית של הפונקציה, ועכשיו הם רוצים שנמצא את שיעורי נקודות הקיצון של fx, ושנקבע את סוגן. אז בואו נגזור את הפונקציה fx, יש לי אותה כאן. קח אותה. אז אם אני אגזור אותה, זה יהיה e g של x כפול הנגזרת של החזקה g tag x פחות g tag x. ואני רוצה להוציא גורם משותף.
אני אוציא ג'יטה גיקס. גם במספר השמאלי יש לי ג'יטה גיקס, וגם בימני יש לי ג'יטה גיקס. אז זה יהיה כפול E, G, X, פחות 1. ואני אשווה לאפס כדי למצוא נקודת קיצון. אז פעם אחת אני רוצה לדעת בעצם מתי G tag X שווה לאפס, ופעם אחת אני רוצה לדעת מתי E, G, X, מינוס 1 שווה לאפס. כלומר, אם אני אעביר את האחד אגף, אז שווה לאחד. אוקיי, אז מתי G tag X שווה לאפס? אנחנו יודעים מתי יש לנו נקודות קיצון. בעצם יש לנו ל-GX נקודות קיצון ב-1 ובמינוס 1. אז זה אומר שזה בדיוק הנקודות שבהם הנגזרת מתאפסת. אז פה זה מתאפס כאשר X שווה 1 ו-X שווה מינוס 1. אז יש לנו את אותם X'ים של הנקודות קיצון של הפונקציה הקודמת. הרי איך אני מוצא נקודת קיצון של GX? אני לוקח את הנגזרת, גוזר, ומשווה לאפס. אז הנקודת קיצון של GX תהיה אותה נקודת קיצון של FX מהבחינה של המספר הזה. אבל יכול להיות שפה נמצא עוד נקודת קיצון. אז במקום לרשום 1, אני ארשום E ב-0, ובעצם אני רואה שיש עוד נקודת קיצון מתי ש-GX שווה ל-0. בואו נסתכל מתי GX שווה ל-0. פה, רק פה, ב-0,0. אז יש לי עוד נקודת קיצון ב-0. אז מה שעכשיו בעצם נותר לי לעשות זה להציב ולגלות עכשיו כמה ה-y. אז אם אני אציב 0 בפונקציה, אז זה יהיה E-G של 0 פחות G של 0. G של 0 שווה ל-0, אז גם זה 0, ולכן זה 1, כי E בחזקת 0 זה 1. אם אני אציב 1, אז זה E-G 1 פחות G 1. עכשיו אם אני שם בפונקציה 1, אמרנו שאני שם 1 אני אקבל 1, ושאני שם מינוס 1 אני אקבל מינוס 1. זה אומר שזה 1 פחות 1, אז זה E פחות 1. ואם אני אשים מינוס 1, אז זה מינוס 1 וזה מינוס 1. אז E בחזקת מינוס 1 ומינוס מינוס זה פלוס, E במינוס 1 זה 1 חלקי E, וזה 1 חלקי E פלוס 1. אז יש לנו את כל הנקודות של הקיצון, ואני רוצה לקבוע את סוגן, אבל לפני רגע שאני אקבע את סוגן, בואו נמקם אותם. יש לי את הנקודה 0,1, יש לי את הנקודה 1, E פחות 1, זה יהיה ב-1.7 בערך, אז זה יהיה 1, E פחות 1, ויהיה לי מינוס 1, וזה יהיה קצת יותר נמוך מהנקודה הזאת, אז זה יהיה בערך פה. אז עוד לפני שאני אפילו עושה את התחומי עלייה וירידה, אני יודע שזה נראה פחות או יותר ככה, כי יש לי את שלושת נקודות הקיצון, יש לי אסימפטוטה אופקית. אבל בכל זאת אנחנו נעשה טבלה, נשים פה מינוס 1, 0, 1, אני יודע שבכולם יש לי פה 0, אני יכול להציב 2, חצי, מינוס חצי, מינוס 2, ועכשיו אנחנו בעצם רוצים להציב כל פעם בנגזרת משהו אחר, נגיד את המינוס 2, את המינוס חצי, וכך הלאה. אז בואו נציב את השתיים לבדיקה, סתם כי זה הכי פשוט. אז אני אשים F tag 2, זה בעצם G tag 2, אני מציב פה במסודר שלי, כפול E G 2 פחות 1. אז G tag 2, מה קורה לפונקציה ב-2? אפשר לראות פה שהפונקציה ב-2 יורדת. מה שאומר שהנגזרת תהיה שלילית. ופה אני יודע שה-G שאני שם בו 2 הוא יוצא חיובי. אם תסתכלו פה, G2 יוצא איפשהו חיובי. עכשיו היא בכל חזקה חיובית יצא יותר גדול מ-1. ולכן 1 פחות 1 זה יוצא... זה המספר שגדול מאחד פחות אחד יוצא חיובי, ולכן שלילי כפול חיובי. אפשר לראות שפה זה שלילי, שזה בדיוק מתאים למה שקורה פה, ובאותו אופן אנחנו יכולים להציב את כל המספרים, ואפשר לראות בעצם בדרך נוספת את הסוג של הנקודת קיצון. אז אני יודע שמינוס 1 זה מקסימום, 0 זה מינימום, ו-1 זה מקסימום. אז מצאתי את שיעורי נקודות הקיצון, קבעתי את סוגן, וגם סרטטתי סקיצה אפשרית של הפונקציה, וסיימנו את השאלה. שאלה מספר 5, נתונה פונקציית fx, ax פחות lan x חלקי a, כאשר a הוא פרמטר ששונה מ-0,
ואני רוצה לענות על הסעיפים א' עד ג' גם בעבור a גדול מ-0 וגם עבור a קטן מ-0. אז אנחנו הפעם במקרה הזה נכין שתי פונקציות מראש. פעם אחת כאשר a גדול מ-0 ופעם אחת כאשר a קטן מ-0. אני ארשום פה a גדול מ-0 ופה a קטן מ-0. מצא את תחום ההגדרה. עכשיו, תחום ההגדרה עם a גדול מ-0, אז אני רוצה שגם ax יהיה גדול מ-0, כי אז חיובי חלקי חיובי נותן חיובי. אז במקרה ש-a גדול מ-0, אני רוצה ש-x יהיה גדול מ-0. אז זה כאשר a גדול מ-0. ואז אני יודע שאני מוודא שגם המונה חיובי וגם המכנה חיובי. אבל אם a קטן מ-0, אז אני גם צריך ש-x יהיה קטן מ-0, כי אז זה יהיה שלילי וזה יהיה שלילי, ושלילי חלקי שלילי נותן חיובי, ואני חייב שהבפנים של הלן יהיה חיובי. אז כאשר x, כאשר a קטן מ-0, הפונקציה מוגדרת משמאל לציר ה-y, וכאשר a גדול מ-0, הפונקציה מוגדרת מימין לציר ה-y. עכשיו, מה שכן, שימו לב שיש פה x חלקי a, ואנחנו יכולים להשתמש פה בחוקי לוגריתמים. אני יכול להגיד ש-f של x שווה ל-ax מינוס לן x, ואני אפרק את הלן x חלקי a ללן x פחות לן a. כלומר, הפונקציה שלנו זה ax מינוס לן x ועוד לן a. אז אנחנו יכולים לעבוד עם שתי הפונקציות, פעם אחת עם זה או פעם אחת עם זה, זה לא משנה. מצאתי את תחום הגדרה, ואני צריך להביע באמצעות a את שיעורי נקודות הקיצון ולקבוע את סוגה. נקודת הקיצון. אז אני אמצא נקודה אחת. אז בואו נגזור את הפונקציה, ניקח את זאת, זה קצת יותר פשוט. אז f tag x שווה פעם אחת ל-a, והנגזרת של lan x זה 1 חלקי x, והנגזרת של lan a, של lan a זה בעצם מספר, אז זה 0. אז אני רוצה להשוות את הנגזרת ל-0, אחרי שגזרנו אותה. אז a שווה 1 חלקי x, אני אכפיל ב-x, יחלק ב-a, ו-x שווה 1 חלקי a. אז זה ה-x של הנקודת קיצון, אבל אני רוצה למצוא את ה-y של הנקודת קיצון. אז אני אציב את זה, אני יכול להציב את זה פה גם. אני יכול להציב את זה פה, או לפני הסידור, אחרי הסידור, זה לא משנה, אז בוא נציב f של a, 1 חלקי a, שווה ל-a כפול 1 חלקי a, מינוס lan 1 חלקי a, ועוד lan a. אז בוא נמשיך לסדר את זה. זה וזה מצטמצם, זה יהיה 1. אני עוד פעם אפתח את זה לפי חוקי לוגריתמים, זה יהיה lan 1 פחות lan a ועוד lan a. ולכן זה יהיה 1. lan 1 זה פשוט 0, אז אני אתעלם ממנו, פה זה מינוס מינוס, זה פלוס lan a, פלוס lan a, שזה וזה. עכשיו, בגלל שזה lan a ועוד lan a, אני יכול לרשום שתי lan a, או lan a בריבוע, אם אני רוצה להעלות את זה למעלה, אני פשוט אשאיר את זה 1 ועוד שתי lan a. ויש לנו נקודת קיצון. אני עוד לא בדיוק יכול למקם אותה בגרפים, כי אני כן יודע שלמשל אם a גדול מ-0 זה נמצא פה, וזה כן נכנס לתחום הגדרה. ואם a קטן מ-0 אז 1 חלקי מספר שלי זה גם נכנס לתחום הגדרה. אני פשוט לא יודע אם זה ממוקם מעל או מתחת, כי אני לא יודע מה הערך של ה-a. אז אני עוד לא יכול למקם, כי אם זה יהיה מספר מאוד מאוד קטן, אז בסוף זה יהיה מתחת לציר x. ואם זה יהיה מספר גדול, אז זה יהיה מעל ציר x. אז כרגע אני אעצור. ומה שכן, אני רק רוצה לקבוע אם מדובר ב... אני רוצה לקבוע את הסוג שלה, אם זה מינימום או מקסימום. אז בשני המקרים, הנקודת קיצון היא 1 חלקי a, אז אני ארשום פה 1 חלקי a, יש לי פה 0. אם ה-a גדול מ-0, אז האזור שלפני ה-0 לא מתקיים, ופה 1 חלקי a, האזור מימין לא מתקיים, כי עכשיו המקרה הזה 1 חלקי a הוא שלילי. אז מספר שיותר גדול מ-1 חלקי a זה בעצם 2 חלקי a, ומספר יותר קטן מ-1 חלקי a זה יהיה 1 חלקי 2a. אז אני יכול להציב כל אחד מהם בנגזרת, ופה מספר יותר גדול מ-1 חלקי a שהוא שלילי זה 1 חלקי 2a, כי זה פשוט יהיה מספר שלילי יותר קטן. וזה יהיה מספר שלילי יותר גדול, אז אפשר לראות שזה הפוך פשוט. אז בואו נציב את 2 חלקי a בנגזרת, כאשר a גדול מ-0, איפה הנגזרת שלי? זה פה. סתם נראה שזה באמת מתקיים. אז כאשר a גדול מ-0, אני רוצה להציב את ה-2 חלקי a.
אז זה a פחות 1 חלקי 2 חלקי a, הוספתי פה את 1 בשביל שאני אוכל לעשות אוזניים, אז זה a פחות a חלקי 2, שזה יוצא חצי a. באותו אופן, גם פה זה יצא חצי a השיפוע, גם פה וגם פה. הרי בסופו של דבר הנגזרת היא אותה נגזרת. פשוט, במקרה ש-a גדול מ-0, חצי a יצא חיובי, כלומר פה זה חיובי. ובמקרה ש-a קטן מ-0, אז פה זה יצא שלילי. עכשיו אני רוצה להציב את ה-1 חלקי 2a. בואו נציב בנגזרת את ה-1 חלקי 2a. אז יהיה a פחות 1 חלקי 1 חלקי 2a. a פחות, לפי אוזניים, 2a, זה יוצא מינוס a. אז כאשר a גדול מ-0, זה יוצא שלילי. והשיפוע מינוס a, שזה הרי בדיוק אותו דבר, אנחנו עדיין מציבים באותה נגזרת את ה-1 חלקי 2a, כלומר אני אציב את ה-1 חלקי 2a בנגזרת הזאת, אני אקבל את אותו שיפוע מינוס a, אבל במקרה שפה, ה-a קטן מ-0, אז כאשר a קטן מ-0, מינוס מינוס זה פלוס, ולכן זה פלוס. אז אני יכול לראות שפה זה יורד ואז עולה, כלומר יש לי פה נקודת מינימום, וגם פה זה יורד ואז עולה, יש לי נקודת מינימום. אז בשני המקרים יש לי נקודת מינימום, אז גם הבאתי את a, את שיעור הנקודות הקיצון, וגם קבעתי את הסוג. אז נתון כי גרף הפונקציה fx חותך את ציר x בשתי נקודות שונות, ואז אני צריך לסרטט את גרף הפונקציה. אז הפעם הדילמה שלנו נפתרה, כי אנחנו יודעים עכשיו שזה לא נמצא מעל, וזה מינימום שחותך פעמיים את הציר x. אז זה יהיה 1 חלקי a. ומה אמרנו? ה-y כמה? ה-y היה 1 ועוד 2 ln a. אז הצבנו את זה בפונקציה, וזה יצא 1 ועוד 2 ln a, וגם פה זה 1 חלקי a, ואז 1 ועוד 2 ln a. יפה, אז סיימנו גם את ג' ועכשיו נתונה פונקציה gx שהיא בעצם הנגזרת של f של x המוגדרת באותו תחום שבו מוגדרת f של x כאשר a גדול מ-0. אז אנחנו בעצם מדברים על הנגזרת של המצב הזה כאשר a גדול מ-0. עכשיו אם אני רוצה בעצם לסרטט את הנגזרת אז אני יכול להגיד שמתי שיש נקודת קיצון הנגזרת חותכת את ציר x, מתי שהפונקציה יורדת הנגזרת שלילית, ומתי שהפונקציה עולה, הנגזרת חיובית. אז g של x פחות או יותר תראה ככה, בתור הנגזרת של f של x. והם רוצים שאני אמצא את השטח המוגבל על ידי גרף הפונקציה, על ידי הישר x שווה 2 חלקי a. 2 חלקי a טיפה יותר גדול מ-1 חלקי, אני לא יודע אם זה ממוקם פה או פה או פה, אבל זה לא באמת משנה. אני בעצם, מה שהיה חשוב זה, שאני יודע ש-g של x, פה החיתוך זה 1 חלקי a, כי אמרנו שזה... איפה שה-x של הנקודת קיצון. אז זה מתי שהנגזרת מתאפסת, ואני יודע, יודע ש-2 חלקי a נמצא מימין. אז אני גם יודע ש-g של x נמצאת מעל ציר x, אני גם מבין שהשטח בעצם הוא בין 1 חלקי a ל-2 חלקי a, ועכשיו אני בעצם רוצה לחשב את השטח המוגבל. אז בעצם אני אעשה 1 חלקי a, 2 חלקי a, של הפונקציה gx פחות הפונקציה התחתונה dx, ובגלל ש-gx זה f תג x, אז אני גם יכול לרשום פה פשוט f תג x, והאינטגרל של f תג x זה פשוט f של x. אוקיי, אז אנחנו פעם אחת בעצם מציבים את a חלקי 2, 2 חלקי a בפונקציה, ופעם אחת את ה-1 חלקי a בפונקציה, והפונקציה שלי זה זה. יש לי פה את הפונקציה שסידרנו. אז אני ארשום רגע את זה פה למטה שיהיה לי נוח. ואני חושב שגם גילינו את הפונקציה באחד חלקי A, לא? כן, אחד חלקי A זה 1 ועוד 2 ln A. אז זה יהיה 1 ועוד 2 ln A. ואם אני אציב 2 חלקי A בפונקציה, אז זה יצא... f 2 חלקי a, a כפול 2 חלקי a, מינוס ln 2 חלקי a, ועוד ln a. אז בואו נראה כמה זה יוצא, f של 2 חלקי a, זה וזה מצטמצם, זה 2, מינוס ln 2 מינוס ln a, ועוד ln a, אז f 2 של a שווה ל... 2 פחות ln 2, ועוד ln a,
ועוד לן A, כלומר 2 מינוס לן 2 ועוד 2 לן A. אז זה החלק הזה, 2 מינוס לן 2 ועוד 2 לן A. אז זה כל זה פחות כל זה. ואם אני אמשיך לחשב את זה, אז אני אקבל 2 פחות לן 2 ועוד 2 לן A מינוס 1 מינוס 2 לן A, וזה מצטמצם. 2 פחות 1 זה 1 מינוס לן 2. אז בואו נחשב רגע את השטח, נראה כמה קיבלנו. 1 פחות לן 2 זה יצא 0.3068. בואו נסתכל מה הם אמרו פה. מצא את השטח המוגבל על ידי גרף הפונקציה והוכח כי השטח אינו תלוי ב-A. הוכחתי הרגע שהוא אינו תלוי ב-A כי קיבלתי משהו מספרי שאין בו את A, וסיימנו את הבגרות. הסרטון הזה הוא סרטון אחד מתוך הרבה סרטונים שאני עושה, והלינק לפלייליסט נמצא למטה. רשמתי אותו, אז אם אתם צריכים, אתם יכולים ללחוץ עליו ולשמור לכם את הפלייליסט. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותי מה שאתם רוצים, אני עונה לכל השאלות.